הזיכרון שהכי חקוק לי אז, מרגע הפציעה שלי. נפל גרד לא רחוק, במרחק של בין 30 או 40 מטרים ממני. כמו בסרטים של מטריקס, אני פשוט עפתי לתוך קיר בטון, מותחתי עם הפנים ועם הברך, וכל גופי למעשה היה מותח ומונח על הקיר. פשוט קראתי את הגופייה ואת הדיסקית שלי והרמתי את היד למעלה כדי שיראו אותי, כי כולי הייתי מפויח ומלא בדם. אני בכלל לא נוסע בכלל לאזור הזה בכלל כבר, לאזור של הלחימה. בוא נגיד, אם אני עובר את אזור מעבר כרם שלום וכל, אני בכלל משתדל לא להגיע לאזורים האלה. זה מחזיר לי פלשבקים משם, ואני עדיין חי את זה. בני ברדני נפצע בינוני במהלך צוק איתן. ספג חבלת ראש ואיבד את השמיעה בשתי אוזניו. 3 שנים אחרי המלחמה הוא מתמודד לא רק עם פגיעה פיזית. ההסתכלות הפיזית עליי כבחור בין 42.5 שעבר את מה שעבר, אבל הוא נראה כאילו כלום אין לו. אבל הנפש מאוד נפצעת. וקשה מאוד לשחזר ולהבין בכלל מה המשמעות שבן אדם שעובר סוג כזה של פציעה. זה קורה במהלך נסיעה, זה קורה במהלך ימי זיכרון שאתה הולך ללחם. אתה הולך ללחם חיילים ולבקר משפחות שכולות, שזה אנשים ששירתו אותך במשך 19 שנה ביחידה ואיבדת חברים שהם חלק ממני ואני חי אותם ביומיום. בשבוע שעבר חשף משרד הביטחון כי 143 חיילים הוכרו כסובלים מאלם קרב בעקבות מבצע צוק איתן. אבל במערך בריאות הנפש בצה"ל ידעו לספר לנו כי על פי מחקרים, שיעור החיילים שלוקים מפוסט טראומה עומד על 15-20% בקרב מי שהשתתף בלחימה. מה שמסביר את העובדה שלצד אלה שהוכרו, יש לא מעט שמתמודדים מול המערכת בתביעה להכיר בהם הלומי קרב. שישי שהיה ממש בלגן בכל עזה, כאילו הגענו לשטח פתוח כזה ופשוט ירו עלינו בלי סוף, כדורים בין הרגליים, איך שמחלקה אחרת נכנסה לבניין, הבניין התפוצץ, טילים, ממש יש מכל מקום טיל. זה רגע שאני אשכח אותו בחיי, שאת רואה את כל הפינוי של המחלקה השנייה של הבית, כאילו מולנו, שמוצאים אותם עם נעליים צבאיות ותחתונים, וזה כאילו כולו עם חורים, והוא בלי יד, והם יוצאים אחד אחרי השני, וכאילו... וראיתי פתאום שתי אנשים מסרפים למוות. ואחרי המבצע זה התחיל לבוא לי בסיוטים, זה... לראות שראיתי את התמונה הזאת. אחרי שהסתיים המבצע, דניאל שם בדוי חזר לפעילות מבצעית בעזה. לשירות במקום שבו קרה הכל. שם הוא מספר, חזרו אליו המראות הקשים, שם הוא הבין שהוא זקוק לעזרה. ושם התחלתי להרגיש שמשהו לא בסדר. אם זה סיוטים, אם זה פלשבקים, קרחות בשיער, לא נרדם, לא מצליח לאכול. לא הצלחתי כלום פשוט. הייתי בוכה בלילות, לא הייתי רוצה לישון אפילו, שכאילו לא להרגיש את הסיוטים. והפנו אותי לקבן. כל פעם שהייתי הולך לקבן, היינו יושבים והוא אומר לי, בשביל לישון טוב, שיעבור לך סיוטים, תתחיל לרוץ, שתתעייף. אתה מרגיש כאילו שאתה מאבד כל מה שהיה לך. כאילו לא שפוי. והם גרמו לזה. אז לפחות ייתנו טיפול ראוי. ראו אותי שם השעה וחצי, ובטח שיש לי סיוטים בידות. לכן הם כבר הזרקו אותי. בשבוע שעבר בוועדת חוץ וביטחון של הכנסת נשמעו שוב טענות נגד אגף השיקום, לפיהן משרד הביטחון מעמיד קשיים בדרכם של פגועי הנפש. הלוחמים דיברו על תהליך הכרה מתיש, מתסכל, שבו לא פעם מרגישים מעלומים שמגיעים לוועדות הרפואיות שעדותם מוטלת בספק, שהם צריכים להוכיח שהם לא משקרים. הם סיפרו כמה קשה לפעמים להציג ראיות לפגיעה שאי אפשר לראות בעין. אורי לרנר, בבקשה. 46, בעל עיטור מופת מלחמת לבנון השנייה, הלום קרב גאה. אני רוצה שברגע שחייל שמחר בבוקר הוא חושב שמשהו לא בסדר, הוא מרים את היד, הוא למחרת מקבל חיבוק. לא אומרים לו עכשיו אחוז הנכות, תמתין, תחכה. זה לא אמור להיות ככה, חברים. זה נורא רגיש, איך זה בכל זאת? זה מדיד לבוא ולהגיד בסוף הבן אדם הזה כן סובל מטראומה, מפוסט טראומה או לא סובל מפוסט טראומה. זה לא פגיעה פיזית שאתה רואה. אתה רואה שאין יד, אתה רואה שאין רגל, אתה רואה שיש רסיס בריאה. נכון, לכן יש ועדות רפואיות,
הן ועדות עצמאיות שקובעות את אחוז הנכות לבחור שמבקש את ההכרה. ועדה, הם צריכים להופיע בוועדה רפואית, להופיע בפני רופאים שלא מכירים אותם, שלא פגשו אותם מעולם, וב-5-10 דקות הם צריכים לפרוס בפניהם את כל הבעיות שלהם ואת כל התחלואים ואת כל מה שהם עוברים, וזה אירוע מאוד מאוד קשה לאותו חייל לוחם שיושב בפני הוועדה. למה לא אולי קצת להגמיש את התנאים? אולי הקריטריונים קצת נוקשים מדי? אז אם בן אדם סתר שהוא במצוקה, אז על כל 10 כאלה יהיה אחד שיתפלח כזה, שהוא... שני, תקציב אגף השיקום הוא מספר מעל 3 מיליארד שקל. הוא תקציב לא קטן. היד המושטת היא רגישה. התקציב לא מהווה מגבלה, לא היווה מגבלה. יש איזה שהם מערכות שלכם, מערכות בכלל, לגבי אחוז האנשים שמפספסים בדרך? כנראה שזה קיים. יש טעויות משני הסוגים. אני מאמין שיש כאלה שאנחנו מפספסים והם נמצאים בחוץ, אבל יש להם את האפשרות לגשת שוב ושוב כדי לקבל הכרה. אבל אם מישהו נדחה בכמה ועדות רפואיות ובוועדת עירורים ובבית המשפט, אז הסיכוי שטעינו בו בכל ההיררכיות היא נמוכה. היום הותרו לפרסום שמותיהם של 5 החיילים שנהרגו אתמול מנפילת פצצת מרגמה בחבל אשכול. איך ידעו היום? ניקח היום את החודש הזה של יולי, כן? אז זה החודש שבעצם פה זה... שהוא נפצע. נפצע. שהחברים שלו נהרגו. החברים שלו שנהרגו, הוא... חודש טעון. חודש טעון. גם לנו. גם לנו. אבל להגיד לך שאני יכול להתנתק מכל מה שקרה, ממש לא, כי בשבילנו אנחנו חוגגים לידו בעצם שני ימי הולדת. יום ההולדת שהוא נולד באמת, ויום ההולדת שקיבלנו אותו במתנה, מהפציעה. עידו היה חייל צעיר שרק סיים מסלול. צוק איתן הייתה המלחמה הראשונה שלו. באחד האירועים הקשים של המבצע איבד 4 מחבריו בפגיעת פצמר בשטח כינוס. פצמר שפגע בכיסא שעליו ישב דקות קודם. הוא נפצע ועבר סדרת ניתוחים. רק בשלבים מאוחרים יותר, הוריו הבחינו שמשהו לא בסדר איתו. זה לא ידע שהכרנו, פתאום הפך להיות מסוגר. ישן המון שעות. באמצע הלילה הוא היה ממלמל ומזכיר את השמות של החברים שלו, שנהרגו לידו. ועדיין לא ידענו אפילו איך מתמודדים עם עם כל מה שהוא עובר, כי לא ידענו את העוצמה של המצב שהוא היה בו. עכשיו, כשהייתי בעבודה, אז הוא תמיד היה מתקשר, דבר שלא היה קורה, ואבא, מתי אתה מגיע? אבא, מתי אתה מגיע הביתה? זה לא משהו שאת יכולה להעלים אותו. זה משהו שהוא קיים. אף פעם את לא יודעת איפה זה יתפרץ, אף פעם את לא יודעת מתי זה יתפרץ. אין תעודת ביטוח. אצלי זה מופיע תמיד, מתחיל תמיד, פה אני מרגיש פה מין איזו מתכווצות מאוד חזקה פה באזור הזה פנימית, פיזית אפילו אפשר להגיד. ולאט לאט אני מרגיש שזה משהו בסימנים בנשימה שהיא מתחילה קצת יותר להיות מואצת כזה וזה. אני כבר יודע שאני בזום. כשאתה מכיר את זה בגיל 20 ואתה מכיר את זה בשלבים מאוד מוקדמים, הרבה יותר קל להחזיר את הבן אדם לחיים. הבעיה עם נכות פוסט-טראומטית שהיא התנהגותית, שהתנהגויות שחוזרות על עצמם מספיק פעמים, הן הופכות להיות חלק ממך בעצם כבר. אתה כבר לא יודע מה אתה ומה לא אתה. יואב בן דוד סחב איתו את הפוסט-טראומה 20 שנה בלי שידע שהוא כזה. במלחמת יום הכיפורים הוא היה שריונר שנלחם בקרבות הבלימה המפורסמים. כשהטנק שלו עלה באש הוא הצליח להימלט אבל נפל בשבי. 8 חודשים של עינויים בשבי הסורי סרטו אותו לכל החיים. אני לא ישנתי בלילה 40 שנה. זהו, ואז פתאום הבנתי כל מיני דברים שלאורך החיים חשבתי שזה אני, והבאתי את זה מהבית, וככה אני, ואני צריך ללמוד לחיות עם מי שאני. הסתבר לי שיש לזה שם, ואם יש משהו לשם, אולי אפשר גם לטפל בו. בשנים האחרונות, במסגרת פרויקט צירה שטה של משרד הביטחון, יואב בן דוד יוצא להפלגות עם הלומי קרב. לצעירים שבהם חשוב לו להסביר דבר אחד. מה שאתה מרגיש עכשיו, תתכונן, זה יהיה איתך עד סוף חייך.
לא מנחם. לא, אם אתה לא משלים עם זה שאתה נכה ואתה לא, ואתה אומר עצמך, אוקיי, מעכשיו אין רגל. אם פה, אם חוסר רגל, הרבה יותר קל להשלים, כי אתה רואה שהיא איננה, ואתה לא יכול לדמיין שאולי יהיה בסדר. אבל פוסט טראומה הרבה יותר קשה להשלים, כי היא באה בגלים, וכשאתה מרגיש בסדר, אז אתה בסדר. אז הכל פנן, הכל נהדר. אבל מה קורה כשיבוא הגל הבא? על הנייר רשומים 4,649 חיילים פגועי פוסט טראומה. אבל כנראה שמדובר באלפים רבים שמסתובבים בתוכנו, מתמודדים עם צלקות וטלטלה נפשית. הם לא חלק מהסטטיסטיקה.